שלום חברים, היום הבאתי לנו שלושה חבילות קלפים של אירופה, של היורו. בואו נפתח אותם ולפני שנתחיל נשמח אם תירשמו לערוץ, תתנו בלייק. בואו נתחיל בסרטון. חבילה ראשונה של רונלדו. ואנחנו פותחים. אוקיי חברים, קלף ראשון להיום, יצא לנו את בונו. מי יצא לנו? עדן עזארד. עכשיו יצא לנו את מוחמד סלח. ועכשיו יצא לנו את הארי קיין. ואותו אני לא יודע איך קוראים לו. חכו, זה קלף אחרון. אם פה יצא מסי או רונלדו או אמבפה או הולנד, כולם נרשמים לערוץ. כולם. בואו נפתח. ו... איי, לא יצא פה מסי או רונלדו. אבל פספסנו עוד קלף. אם פה יוצא מסי או רונלדו, הולנד או אמבפה, נרשמים לערוץ ונותנים בלייק ומפעילים את הפעמון. אתם מוכנים? קלף הגורלי. איקון? אכן. מסי, כולם נרשמים לערוץ. עכשיו כולם נרשמים לערוץ. לא מאמין, יצא לנו את מסי. ליונל מסי. תרשמו לערוץ, תתנו בלייק, תפעילו את הפעמון כמו שהבטחתם. בואו נעבור לחפיסה הבאה של נימר. מה יצא לנו פה? קלף ראשון. אוקיי, קלף שני, ואן דייק. קלף שלישי, יפה, אני לא מכיר אותו, אם אתם מכירים אותו תרשמו לי בתגובות. ויצא לנו את ניימר דה סילבה. אוקיי, זה ניימר. יצא לנו את ניימר. נימר. מי עכשיו יצא לנו? חכו, כמה קלפים נשארו לנו? אוקיי, נשארו לנו עוד שלושה קלפים. אם יצא לנו פה שחקנים טובים, אתם מבטיחים לי שאתם נרשמים לערוץ? למרות שהייתם חייבים כבר להירשם לערוץ מפעם קודמת. אבל אם עוד לא נרשמתם עכשיו, אתם תירשמו אם יצא לנו משהו טוב. כאן לכם צא! מה? עוד פה מסי? אוקיי, על מסי אני לא מתבייס, אבל בסדר. עוד קלף? מה? עוד פה מסי? אוקיי, אתם חייבים לי להירשם לערוץ. ומפה קלף אחרון, תן לנו את ברסי. ברסי, שחקן מילאן. בואו נפתח עוד חפיסה. פתחנו. בואו נוציא את הקלפים. קלף ראשון,
ון דייק, יצא לי היום הרבה ון דייק, גם מסי יצא לי די הרבה. קלף שני, עוד פעם בונו. יצא לי אותו גם די הרבה טעם, פעם שנייה. עדן עזארד, פעם שנייה שלי גם איתו. מפה יצא מוחמד סלאח. הארי קיין, תנו בלייק. קלף, אני לא מכיר אותו. כמה קלפים נשארו לנו? עוד שתיים. קלף, עוד קלף. אוי, יצא לנו את השחקן הזה שהוא אייקון. וקלף אחרון, או שבעצם לא, זה הקלף האחרון. כן, זה קלף האחרון. בוא נראה מי יוצא לנו פה. מה? עוד פעם מסי? נראה לי משהו פה לא הגיוני ויוצא מלא מסי. אם גם לכם יצא מלא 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 מסי, תרשמו בתגובות. אוקיי חברים, זה היה הסרטון שלנו להיום. אני אשמח אם תרשמו לערוץ, תתנו בלייק, תפעילו את הפעמון, נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.